אהלן חברים, שי מאופני יקיר. הרבה שואלים אותנו, כל פעם באים ושואלים, אם אני קונה אופניים יד שנייה, מה אני צריך לדעת, איך אני צריך לבדוק, אני לא יודע מה לעשות, אני לא יודע שאני לא איפול בסוף עם איזה אופניים שיש להם תקלה ואני אחרי זה אצטרך להשקיע הרבה כסף בשביל לתקן אותם. אז באנו לתת לכם סרטון עם כמה טיפים כשאתם בודקים אופניים ביד שנייה. אם אתם במישהו שאתם מכירים, אם זה מחנות או אם זה מבן אדם שראיתם הודעה בפייסבוק או בכל מקום אחר, כדי שיהיה לכם קצת יכולת לבדוק את האופניים בצורה כללית יותר כשאתם באים לראות אופניים יד שנייה. אז קודם כל הכי חשוב, וזה גם טיפ לכל מי שרוכב על אופניים בהתחלה לפני רכיבה, זה לקחת את האופניים, ללחוץ על הברקסים, להתחיל לבדוק חופשים, להתחיל להזיז את הגלגלים, להזיז אם זה בולם עם אופניים שיקוך מלא, אז לתפוס את הגלגל, להזיז את האופניים ימינה שמאלה, למטה למעלה, את הגלגלים, לראות שאין איזה חופש. אם יש חופש זה מעיד לנו שיש איזושהי בעיה, יכול להיות שזה משהו קטן של לחזק, ויכול להיות שזה משהו מורכב יותר של מסביב או משהו שבור. אז קודם כל לתפוס ולהתחיל להזיז את האופניים ימינה שמאלה, למעלה למטה, לראות אם יש לנו חופשים בכל הצירים של הכידון, של השלדה, של הגלגלים, של הפדלים, לתפוס את הקרנק ולנער, לקחת אותו ימינה שמאלה, לראות גם כן אם יש לנו חופש. זה הבדיקה הראשונית והכי בסיסית שצריך לעשות כשבאים לראות אופניים, אחרי שכמובן בודקים מידה ושהכל מתאים לנו מבחינת הצרכים שלנו. מעבר לזה, לעלות על האופניים, לעשות סיבוב, לבדוק אם יש רעשים בדיבוש, שההילוכים שלנו עוברים כמו שצריך, המעביר הילוך עולה יורד, שההילוכים עובדים חלק ואין רעשים, וברכיבה לתת קצת רכיבה בכוח עם כל הכוח כדי לראות שבמאמץ אין איזה רעשים, טיקים וכאלה שיוצאים מהשלדה שיכולים להעיד על תקלה של מיסבים. ברקסים, לתפוס את האופניים, לבדוק שהברקס עוצר, לסובב את הגלגל בכוח עם היד, גם תוך כדי רכיבה, גם שהאופניים עומדים. אפשר גם להסתכל בקליפר, יש מקום מקדימה, מהצד או מאחורה שאפשר תמיד לראות את הרפידות, לראות שהרפידות בסדר, שהרוטור עצמו בסדר ותקין, לא נוגע והדברים לא שחוקים מדי. עוד משהו שצריך לבדוק זה את הבולמים. תמיד לקחת את זה ולדחוס עם הידיים, לראות אם הבולם מגיב כשהברקסים לחוצים, לבדוק נעילות, לנעול את הבולם וללחוץ לראות שבאמת הנעילה עובדת. בבולמים, ברובם בבולמי האוויר המקצועיים יש גם כיוון ריבאונד למטה, הכפתור האדום, ובבולם האחורי גם כן הכפתור האדום, לסובב אותו לאחד הצדדים, ללחוץ לראות באיזה מהירות הבולם חוזר, ולסובב צד שני לראות שבאמת צד אחד הוא נפתח לאט מדי, צד שני הוא נפתח מהר מדי, ואז לעשות את הכיוון באמצע, אבל זה רק כדי לבדוק שבאמת כל המערכות של הבולם מגיבות, לראות שבבולם עצמו, ברגליים של הבולמים, אין לנו נזילות שמן, אין איזה שמן שמצטבר או נוזל למטה על הבולם. זה גם משהו שיכול להעיד לנו על זה שיש דליפה מהבולם והבולם לא תקין. עוד משהו שאנחנו צריכים לבדוק, שזה הבדיקה האחרונה, אחרי שעשינו סיבוב, ראינו שאין רעשים, שאין חופשים, ברקסים, בולמים, שהכל פחות או יותר במצב תקין. עדיין זה אופניים יד שנייה, זה לא אופניים חדשים, אז מן הסתם תמיד שיהיה איזה בלאי מסוים, אבל הוא צריך להיות סביר. אפשר לבדוק את כל הנקודות חיבור בשלדה. אם זה אלומיניום, יש לנו את הריתוחים תמיד בחלק הזה, למטה, בלינקים, בחלק של העצת, גם בקרבון תמיד להסתכל. אם אנחנו בלילה, לבוא אפילו עם פנס, להדליק פנס ולהתחיל לעבור על השלדה, ממש על כל חלק בשלדה, לראות שאין לנו סדקים, בעיקר בנקודות חיבור, שזה הנקודות שבהם תמיד יש כשל וסדקים, מעומסים וכאלה, ולעבור עם הפנס על כל האופניים. ולבדוק את כל הנקודות האלה כדי לדעת שבאמת השלדה שלנו נקייה ואנחנו לא יהיה לנו הפתעות בהמשך אחרי שקנינו את האופניים ופתאום יש סדק או שבר ואנחנו נכנסים לאיזושהי בעיה שהפתרון שלה יעלה לא מעט כסף. זה הטיפים בכללי כדי לבדוק אופניים יד שנייה, כדי שיהיה לכם יותר קל ויותר נכון כשאתם קונים את האופניים. בנוסף, מי שאין לו סבלנות ואין לו יכולת או לא יודע ומפחד לעשות את הבדיקות האלה בעצמו, אנחנו אצלנו כמובן עושים בדיקה לאופניים לפני קנייה. אפשר לבוא עם המוכר, ביחד אנחנו עושים את הבדיקה, מוצאים רשימה של ריג'קטים, מה צריך לתקן, דברים קריטיים, דברים פחות קריטיים, כדי לתת לקונה ראש שקט ושידע בדיוק למה הוא נכנס ומה הוא הולך לקנות. זה מה שאנחנו עושים בעלות סמלית אצלנו בחנות, לכל מי שרוצה.
בנוסף, יש לנו אצלנו גם הרבה מאוד אופניים יד שנייה, מבחר מאוד מאוד גדול של אופני שטח רגילים, חשמליים, הכל, כל האופניים כמובן עוברים בדיקה ואישור קו לפני המכירה. בואו תהנו, תרוויחו, אנחנו כאן בשבילכם.